כתוב בזוהר הקדוש שאחד הדברים העמוקים, היסודיים והחשובים ביותר שהקדוש ברוך הוא בוחן אותנו בשעה שאנחנו נמצאים בעולם הזה, זה ההתבוננות שלנו בדרכים שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. כי באמת אנחנו מתבוננים. לכל אחד מאיתנו יש מאורעות של חוויות, של דברים שקורים לו, והשאלה היא, אומר הזוהר הקדוש, איך האדם מקבל את זה? מה הכוונה? מה יש פה שאלה איך האדם מקבל את זה? השאלה היא, האם האדם מוכן להסכים שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה איתו, זה הכל רק לטובתו, על ידי זה אדם זוכה להשלים בתוכו אמונה גדולה מאוד. פירוש הדבר שדרגה ראשונה של אמונה זה לדעת שהשם עושה את הכל. הדרגה השנייה של האמונה, שזה עיקר המבחן שלנו, זה לדעת שכל מה שהשם עושה, אין בכלל ואין בפרט, אין בכל העולם, אין בתוך עם ישראל, ואין במה שקורה לנו באופן פרטי, הכל זה אך ורק לטובתנו. לא תמיד אנחנו משיגים את זה, אבל זה ניסיון האמונה. שאף על פי שאנחנו לא משיגים את זה, שאנחנו נתחבר עם ההתבוננות, עם ההבנה ולהשבה אל הלב, שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל לטובה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.